رؤية بولاف اللي بكاش تعيام شو يجيش تمدي ما بكاشا ברשות הקייס הגדול של העדה הטיגרית, כל האישי ציבור, הרבנים, הקייסים והאנשים שהתאספו כדי להתפלל פה אל מול הכותל, אל מול מקום בית מקדשנו באתיופיה. בחג הסיגד קמרו ונחשפו לארץ ישראל ולג'רוסלם, ופה ברוך השם זכינו והגענו, ובעזרת השם א', שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים והרבה בריאות לאורך ימים ושנים, ובעזרת השם שלשנה הבאה הכיסופים הגדולים יהיו בירושלים הבנויה בבניין שלם ובבריאות איתנה. חג שמח, זכותו של משה.